עוד ערב יום חמישי, ערב שתי כפי יכולתך, בניוז בר בראשון, טינג, שבע כוסות מתנגשות זו בזו. האם זאת עונת היחום שלנו? לא ולא, סתם ערב של בירה וצחוקיה. שתי בנות יושבות איתנו וצוחקות. למה הן צוחקות אם הן לא שתו עדיין מהבירה? כי הן רוסיות, אמר הרוסי שישב שם וצחק. אני מקווה שאני לא פוגע באף רוסי שיקור מסריח שימות אמן בקהל. בירך צחנה מברית המועצות. סתם, אני צוחק. מה רוסי שיקור שצוחק? זרם של אנשים מתחלף ביניהם. כל אחד רץ לשירותים כדי לרוקן מצד אחד על מנת שיוכל לחזור ולמלא בירה מהצד השני. שיניתי את השמות כדי שלא תוכלו לזהות אותם. אביחק ואלעק מתערבים מי יסיים ראשון את הבירה הרביעית שלו. אלעק הפסיד ואביחק התעלף. אמא שלי מתקשרת לפלאפון. נועק, אתה מעשן סמים? לא אמא, אני שותה אלכוהול. כמויות אדירות של אלכוהול. אני באמת מריחה פה וודקה. טוב, אמא חייב לזוז, מעבירים לי את הבנק. קליק! הגענו לכוס השישית, אנחנו מזמינים אותה. המלצרית אומרת, מה? אתם רוצים עוד בירה? אני מפחדת שתקיעו על השולחן. מי הקיא? אמר זה שהקיא לפני שנייה והסתיר את הקיא שלו עם התפריט. מי מביניכם נוהג? שאלה המלצרית. אני, אמר כולם. אם לא הטיפ, היא לא הייתה מביאה לנו את הכוס השישית הזאת. לא שהיה טיפ משהו. נשארנו לה מוח וחצי בוטן. איכשהו הגענו החוצה. אביחק מיד רץ להשתים באחו שליד הניוזבר. טעינו אם גם אנחנו צריכים לעשות כאביחק. לאחר שלחצנו על שלפוחית השתן עם חתול רחוב טועה, החלטנו שכן, גם אנחנו נלך להשתים. אביחק, שבדיוק סיים להשתים, שאל אותנו, היי, לאן אתם הולכים? להשתין, אמרנו לו. חכו לי, אמר אביחק, גם אני צריך. הוא שכח שהוא השתין הרגע, טוב שהוא לא שכח לשלם את החשבון שלו, ושל כולם. הלכתי להשתין וגיליתי שדרכתי על משהו. הסתכלתי וראיתי שדרכתי על גופה של אכבר. מצחיק שגם גופת אכבר עושה סקוויק. אחרי סיימתי להשתין, ראיתי את אביחק מסתכל עליי במבט של אני ארצח אותך, וכל היד שלו רטובה. מסתבר שבזמן שבחנתי את סקוויקי, זרם השתן שלי פגע בטעות באביחק. עוד דבר שלמדתי מאותו ערב, אנשים ששתו 3.5 ליטר בירה לא יודעים לתת אגרוף כמו שצריך. במקום לפגוע בי, אביחק מעד ונפל עם הפרצוף על סקוויקי העכבר האמיץ. לשעבר. אביחק קם, ניגב את הפנים מהגופה של העכבר, ואז הוא אמר, בא לי לאכול משהו. כולנו באינו בו איזה דקה שלמה עד שהבנו שהוא רוצה לאכול משהו. אז החלטנו ללכת לטאבון שנמצא בצד השני של האזור תעשייה של ראשון, ליד איזה מועדון היפ-הופ של אתיופים שנקרא פלש דיסקו. אלעק באה באביחה כשהזמין סמבוסק במבט של מי מזמין סמבוסק? אתה מזמין כמו בחורה. אחרי שתי דקות הזמין גם הוא סמבוסק. אני ודייבק הבטנו זה על זה, נזכרים בכל השנים של הרומן הסודי בינינו, עד שהחלטנו להיות מקורים ולהזמין סמבוסק. ירדנו במדרגות, אני סתם נפלתי מהם עם הפנים על הסמבוסק שלי. אז באתי לאביחק, אמרתי לו, תסתכל לשמיים, פיל ורוד, האידיוט עצם עיניים. אז החלפתי את הסמבוסק המאוך שלי בסמבוסק המאוך שלו. סמבוסק. הלכנו 2 מטר משם למגרש החנייה ונשענו על איזה טנדר שהיה עליו מדבקה, הציונות תנצח. אביחק אמר, זה בטוח אוטו של אתיופים. אז אמרתי לו, לאתיופים יש בכלל אוטו? אז הוא אמר, בטח, לפני שנייה פיל הוורוד אמר לי. מתי שסיימנו לאכול, עמדנו עוד כמה דקות עם הנייר החום הזה של הסמבוסק, לא יודעים לאן לזרוק את החרה הזה. בסוף זרקנו את זה לפח, אבל הכתנו וזה נפל לתא המטען של האתיופי. כאילו שיש הבדל בין פח ואתיופי. איפה הייתי? כן, על הטנדר של האתיופי. אז דייב כמר, עכשיו האתיופי יחזור, הוא יראה אותנו נשענים על הטנדר שלו ועוד 4 שקיות נייר בתוך המטען. הוא בטוח יזיין אותנו מכות. אלעק אמר, לא, אין מצב. הדף אמר, כן, רוצה, בוא נתערב שעוד 10 דקות אתה מדמם. סבבה, נתערב על 10 שקל. כעבור 10 דקות, דף זרק מטבע של 10 שקל לעין של אלעק, ואמר לו, קח את הכסף המלוכלך שלך, יא לוזר. ואז אלעק התחיל לדמם מעין. אביחק התעייף מלהישען על הטנדר, אז הוא נשכב על הכביש. רצינו לראות מה הוא רואה שם בשמיים, אז הסתכלנו גם על השמיים ולא ראינו כלום, ואז הבנו שצריך לשכב על הגב ולהסתכל על השמיים בשביל לראות את זה. אז ככה עשינו, ואז ראינו את מה שאביחק ראה. בחילה. אלעק התחיל לדבר על כמה הגרב שלו מסריחה, בגלל שבשירותים של הניוזבר אחרי הבירה החמישית
הוא הוריד את הנעליים ואשתי עם רגל אחת בלי נעל והרגל השנייה בתוך האסלה כדי שיוכל לכוון טוב לידית של הדלת, מה שהסביר את ריח השתן על הסיגרות שלי. אביחק לא זכה לשמוע את כל זה כי הוא נרדם. מכונית החליטה בדיוק לעשות רוורס איפה שאביחק שכב, אז דייב מהר משך אותו והציל את חייו. אבל המשיכה הזאת עוררה את פעילות העקבה של אביחק. דייב קראה שאביחק עומד להקיא, אז הוא מהר משך איזה קרטון ושם מתחת לפנים של אביחק. מן הסתם אביחק הפנה את ראשו והקיא מין דייסה לבנה. דייב הסתכל על הדייסה, הסתכל ואמר, אביחק, איך זה שאכלת סמבוסק אחד והקטע שניים? אביחק היה מעולף באותו רגע, זה לא ענה. דייב קנה במקומו. לא יודע, דייב. זה באמת מוזר מאוד. דייב קינן והסכים עם עצמו. התקרבנו כדי לבדוק אם הוא באמת הקיא שני סמבוסק. ואפלה ופלה, הגוף שלו כנראה מכפיל את מה שהוא אוכל, ומכאן שהוא שתה 7 ליטר ולא 3.5. בגלל זה הוא היה כזה הפוך. אחרי שעה שלק ואביחק ישנו ואני ודייב באינו באיזה כלב שטיב לנקות את שק האשכים שלו, פתאום אביחק קיץ מלפונו וגילה שכולו מלא קי. הוא אמר, איך, אין פה איזה קיור? עכשיו אני לא ממציא את זה, אבל באותו רגע התחלנו לחפש ברז בכל מקום, חיפשנו בשיחים, מתחת למכוניות, פתאום ראינו קיור על הקיר של הטבון, קיור, עומד שם קיור. רצנו כולנו שמחים, משפיצים מים אחד על השני כמו ילדים שמשתעשעים באח וביום קיצי חמים. ואז הזכרנו שאביחק עדיין שוכב שם ליד הרמת נמלים, אז גירדנו אותו משם והמשכנו עם מסיבת השפרצות אחד על השני. את כל הכיף הזה הרס אלה כשהוריד את המכנסיים התחתונים והנעליים ופצח במסיבת השתנה על כולם, על אביחק ועל הכיור. אחרי שאביחק היה נקי החלטנו שזה שעה טובה לשוב לביתנו. אחרי הליכה של 20 מטר, אלק ואביחק התמוטטו. אז אני ודייב התיישבנו והסתכלנו על חרה של כלבים, אמרנו, זה מזכיר לי נברן, זה מזכיר לי אנטילופה, זה מזכיר לי את מג'יק ג'ונסון לפני תקופת האיידס. דייב כבחין בחולצה הזרוקה שם על הכביש, הוא הרים אותה ואמר, מי האידיוט שזרק חולצה חדשה עם כתמים? אלק בדיוק התעורר לשנייה ואמר, זה עולם את היד שלך, ואז חזר להתעלף. כשניידת משטרה אמרה לנו לפזר את ההפגנה, השתוממנו, אומרים זה לזה, מגניב, ניידת מדברת. ואז החלטתי שעדיף להקיא בבית מאשר פה עם אביחק, אז התחלנו לבעוט בגופות תסרועות. ואז אלק אמר, שנייה אמא, אני כבר קם, אני רק מעונן קצת. ואז הוא שלף את הזין, התחיל לעונן. אחרי שסיים לעונן, הוא קם ובעט לאביחק בראש. מה אתה ישן על הרצפה? אתה ישן כמו בחורה. אז אביחק גם קם והתחלנו ללכת. אלק חתך לבית שלו. אחרי זה שאביחק חתך לבית שלו, אז אמרנו לו, ביי אביחק, ואז הוא הסתובב ואמר לנו, ביי, והמשיך ללכת. ואז קראנו לו שוב, ביי אביחק, ואז הוא שוב הסתובב ואמר לנו, ביי, והמשיך ללכת, ואז אמרנו עוד פעם, ביי אביחק, ואז הוא הסתובב ואמר לנו, ביי, אז הבנו שהוא באמת נפרד מאיתנו, ולא סתם מנער את הזרע של אלק מהיד שלו. דייק נכנס בדלת כניסה של הבניין שלו. מיד אחרי שהוא קם והתאושש, הוא פתח אותה והלך הביתה. ואז אני הלכתי לחפש את האוטו שלי, וגיליתי דבר גאוני. אם אתה שיקור מדי מכדי לנהוג, אתה לא תמצא איפה הכנית את האוטו. אחרי כמה סיובים בשכונה ברגע, החלטתי להיכנס לאוטו ולחפש אותו בנהיגה. תוך כדי שאני שר שיר עליז. בירה זה טוב לנשמה. משרד הבריאות שואל אותי, מה? אמרתי להם שבירה עושה לי טוב לנשמה, היא גורמת לי לחשיבה העמוקה, ברמה של מי אכל את זה, ברמה של אני לא שתיתי את זה, ברמה של אני יקיתי את זה, ברמה של, ברמה של, ברמה של לשתות להשתכר וליפול, דימוי עצמי נמוך וזול.